הם קצת אחרת. אלי עטרי, תודה רבה שהגעת. תודה רבה לכם. במרכז הפיתוח של אינטל בחיפה התקיימה השבוע התערוכה הטכנולוגית השנתית של החברה, בה הוצגו רובוטים, אולטרה בוקים, פינות גיימינג וכמובן כל הגאדג'טים שיצבעו לנו את השנה הקרובה. ליאב נחמני ביקר שם. טוב, אני בזה הרגע נוהג עם פיסת נייר ביד, המחשב בעצם מזהה את פיסת הנייר שלי ומזהה אותה כהגה. גיא, אני מעביר לך את ההגה או את פיסת הנייר. אני לא יודע אם אני יכול לנהוג בזה. מסתבר שכן? תגיד, ככה ינהגו בעתיד? אני מקווה שלא. אוקיי, האמת שזו דוגמה טובה לאיך אנחנו נתקשר עם המחשבים, כי פעם היה לנו מקלדת ועכבר. היום יש לנו מצלמה כמעט בכל לפטופ. אצל אינטל עכשיו קוראים לזה אולטראבוק, מחשב דק מאוד. התערוכה הטכנולוגית השנתית של אינטל בחיפה הציגה את המוצרים של השנים הבאות. והאמת, נותרנו פעורי פה. הכי הרשים אותי זה ההגה הזה מנייר, שזה כאילו קולט את זה למחשב. זה ממש כיף לשחק בזה, ממש, זה כמו הגה אמיתי. המהפכה יוצאת מפה, מחיפה. יש לנו מרכז פיתוח פה שמעסיק 4,000 עובדים. חלק מהם עובדים כבר על המחשבים שיהיו ב-2014-2015. אתה חושב שאתה רואה את המקלט והעכבר, זה מה שישאר? זה לא מה שישאר. מילא שההגה מנייר, אבל גם המחשבים הפכו לדקים במיוחד. ויש עוד. כבר לא צריך להסתרבל עם חוטים כדי לחבר את המחשב לטלוויזיה. בשנים הבאות המחשבים יתחברו לטלוויזיה דרך האינטרנט האלחוטי. אתה רואה פה מחשבים בתלת ממד. פעם היית צריך שרתים כאלה כדי להפעיל אותם וכדי לערוך את הסרטים, כל הסרטים של קונג פו פנדה וכאלה. והיום זה יהיה לפטופ קטן, אולטראבוק, אם אתה רוצה. לי זה נראה שלא אנחנו משחקים במחשב, אלא המחשב משחק בנו היום. אני חושב שזה לשם אנחנו הולכים, המחשב לא משחק בנו, אבל המחשב מבין אותנו. פעם כשהייתי קטן, לא, אני לא אומר שהיה, לא היה מחשבים או משהו כזה, היה שלד, זה פלייסטיישן, אתה יודע, עכשיו זה עם נייר, זה בכלל, זה וואו. והיום אתה לא בן 30 עוד, אתה יודע. כן, שזה הבדל של שש שנים. אבל הילד הזה, כמו הרבה ילדים, יודע הרבה יותר מאיתנו, המבוגרים. המוחות של אינטל אולי מפתחים את הגאדג'טים הללו, אבל הנוער של היום מסתגל אליהם מצוין. קודם כל צריך לשבת על זה קצת, כאילו להבין והכל. יום אחד מספיק ואחרי זה אתה פשוט תזרום עם זה ותלמד. גם הילדים, אנחנו כל יום יושבים על זה ואחרי זה כל יום אנחנו לומדים משהו חדש. מסביר גם קצת לאמא ואבא. כן. אמא שלי בת 60, היא תמיד היחידה שמשאירה לי הודעות קליות, אני יודע שזה היא, כי היא לא מסתדרת, לא עם מחשבים ולא עם סולולר. הילדים שלי, בני הארבע, הם כבר מלמדים אותי את התנועה הזאת שמלטפים, הם בעצם מלטפים גם את העיתון, הם חושבים שהכל זה כמו אייפון. יפה, הגה מנייר. כמדי יום אנחנו...